בוקר טוב, ברוכים הנמצאים. אנחנו שמחות שהצטרפתם אלינו היום לפודקאסט של קפיטליזם קשוב. אני רויטל אליאס, ואיתי נמצאת היום רותי סלמון גולדברג, ואני מאוד מאוד נרגשת לארח אותה. היי רותי, היי רויטל, איזה כיף שאת פה איתי. כיף לי להיות פה, תודה שהזמנת אותי. אז ככה, לפני שאנחנו מתחילות, קצת עלינו. אני יועצת ומאמנת קריירה מוסמכת, אני גם מרצה, כותבת בתחום, מנטורית לפיתוח הקריירה באתר דרושים איי-אל. אני מלווה אנשים פרטיים בצמתי קריירה ככה מאוד מאוד שונים ומגוונים, חיפוש עבודה, שינוי קריירה, הסבה, פיטורין, כניסה לתפקיד חדש ועוד, שככה באמת הליווי מתבצע בתהליכים שמשלבים עבודה פרקטית ומנטלית, שיוצרים שינוי אמיתי בחיים התעסוקתיים שלנו, ולא רק. אני מרצה במוסדות וארגונים שונים, בנושאים שנוגעים לעולם העבודה, התפתחות אישית, כותבת גם בנושא קריירה באתרים וברשתות. בעברי המקצועית עם מנהלת משאבי אנוש במספר ארגונים, ועד היום ככה אני נורא נורא מחוברת לעולם הזה, וככה ממש עוד חיה ונושמת אותו. ובשנה האחרונה מתנדבת גם במיזם תעסוקתי שנקרא עם הפנים קדימה, שככה מלווה ומסייע תעסוקתית לתושבים שהיו באזורי לחימה, מילואימניקים שהשתחררו ועוד. ונרגשת היום מאוד מאוד לארח את רותי סלמון גורדברג. היי רותי. היי. רותי היא יועצת ארגונית ומאמנת, היא מומחית בליווי מנהלים ותהליכים ארגוניים, בגישה הייחודית שלה, שמבוססת על כלים ופרקטיקות יישומיות מעולם הפסיכולוגיה החיובית, היא מסייעת למנהלים בכירים, ככה ממש לייעל את העבודה של צוות ההנהלה, לשפר את עבודת הממשקים בארגון, לחזק מוטיבציה, לבנות מערכות יחסים אפקטיביות יותר, מה שמוביל באמת באופן טבעי לשיפור של הביצועים הארגוניים והצלחה עסקית מתמשכת. יש לה מעל 20 שנה של ניסיון בתפקידי ניהול בכירים בחברות בינלאומיות, כמו יוניליבר, אסי ג'ונסון, ובתפקיד האחרון שלה הייתה גם מנכ"לית של אסי ג'ונסון ישראל. בשנים האחרונות, בנוסף לעבודה שלה עם מנהלים, היא גם מכשירה מאמנים במכללת גישות, ועם כל זה משאירה לעצמה מספיק זמן כדי להשקיע בתחום שמאוד מאוד יקר לליבה, תחום המנטורינג. היא בונה, מנחה תוכניות מנטורים, טיילור מייד לארגונים, מלכ"רים וגם באקדמיה. אז רותי, על מה נדבר היום? וואו, תודה ככה, על הרמה, מה שנקרא. נדבר על הרחבת תפיסת המנהל, מניהול שהוא ניהול ממוקד במה שנקרא משימות, פונקציות ניהוליות של תכנון וארגון ובקרה שכל מנהל ומנהל חווה את זה, לניהול ששם דגש על פיתוח האנשים. אני אוהבת לקרוא לזה שניהול הופך לאימון אישי, כי בסוף זה מה שזה, זה לשים דגש על האדם ולא רק על המשימה. והנושא הזה הוא סופר קריטי, במיוחד שאנחנו מדברים על דור ה-Z, דור שמהווה 25% מהאוכלוסייה, שזה המון, נכון. ומשהו כמו 2.5 מיליארד איש בכל העולם, ודור ה-Z שהם נקראים הזומרים, יש להם ציפיות מאוד מאוד ספציפיות מעולם העבודה וממנהלים שלהם, ואצלי בראש זה מתחבר מאוד למנהיגות קשובה. זה החיפוש באמת אחרי ניהול אחר, ניהול מהלב. דרך אגב, הזומרים יש להם רתיעה ממבנים ארגוניים היררכיים מדי, והם מחפשים יותר את המנטורים, את התקשורת הפתוחה עם המנהל, הם מחפשים שתהיה להם הזדמנות להתפתח בארגון, להתקדם, וכמובן שיכירו בהישגים שלהם, ומעל הכל הם מחפשים משמעות בעבודה. אז כל הצרכים האלה, כמו שאנחנו נראה, באים לידי ביטוי בגישה שאני רוצה ככה להרחיב עליה, שמדברת על המנהל כמאמן, וכמובן למי שמכיר אותי, אני אדם מאוד מאוד פרקטי ולא נשארת רק בתיאוריה, נכון. אני אוהבת את התכלס, ובגלל זה גם מה שאנחנו נשמע במהלך השיח בינינו, זה גם איך אנחנו לוקחים את כל הרעיון הזה והופכים אותו למודל מארגן שמאפשר להביא את זה לידי ביטוי בשטח. אז מי שזה מעניין אותו, מאוד ממליצה להצטרף אלינו. מבטיחה לכם שיהיה מעניין. ורותי, בואי ככה תסבירי לנו באמת, מה זה המודל הזה שאת עובדת איתו? אז ככה, בבסיס הגישה הניהולית הקשובה,
יש הבנה שעסקים הם לא כאן רק בשביל לעשות רווחים לבעלי המניות. הם חלק ממערכת יותר גדולה של אנשים, של קהילות, של חברה, וכדי להצליח לטווח ארוך, עסקים צריכים לחשוב איך הם יוצרים ערך לכולם, גם לעובדים, גם למנהלים, גם ללקוחות, גם לחברה, ולא רק לבעלי המניות. ומבחינתי כאן נכנסת בדיוק הגישה של המנהל כמאמן. מנהלים הם לא אלה שרק מוודאים שהדברים קורים, אלא הם אלה שמחברים את האנשים למשמעות בעבודה, מסייעים לעובדים באמת להוציא ולממש את הפוטנציאל שלהם. מדהים, מדהים ומרתק. מה ככה, בואי שתפי אותנו, מה הכלים שמתייחסים למודל? אז כמובן כל העולם האימוני זה תורה בפני עצמה, ובגלל שאין לנו המון המון זמן, אז אני ככה אתמקד יותר במודל שהוא פחות בשימוש, שנקרא מודל גרו. המודל הזה בעצם פותח בשנות ה-80 על ידי ג'ון וייטמור, והוא מאוד מאוד רלוונטי עד היום, זה אותם מודלים פיתחו אותם והם ממשיכים להיות רלוונטיים גם בימינו אנו. דרך אגב, ג'ון וייטמור עצמו הוא אחד מהחלוצים שהביאו את גישת האימון העסקי והאישי לתודעה, כי עד אז זה היה משהו שלא היה בתודעה הרחבה, והוא הביא את זה לעולם העסקי, ואני מודה לו על זה. אז מה זה בדיוק המודל הזה? בואי שתפי אותנו. אז מודל גרו הוא אחד מהמודלים האימוניים הפופולריים, שיש בו מצד אחד משהו נורא נורא פשוט להפעלה, מצד אחד עם יכולת העמקה מאוד גבוהה. מה שהוא מאפשר זה שהוא מאפשר למנהל ללוות את העובד בתהליכי התפתחות והתמודדות עם אתגרים, בצורה מאוד מתודית באמצעות שאלת שאלות. ודרך המודל הזה בעצם העובד נמצא באיזשהו תהליך של גילוי עצמי, של לקחת אחריות על הדרך שהוא בוחר. זה מודל מאוד מאוד עוצמתי, שכשמסתכלים עליו פעם ראשונה לא מבינים את הערך הגדול שיש לו עבור המנהל ועבור העובד. אז איך זה באמת עובד? אז המודל בנוי מארבעה שלבים, והוא בעצם ראשי תיבות. במילה גול יש ראשי תיבות של גול, ריאליטי, אופשנס וויל, ואני עוד מעט אעבור על כל אחד מהם. אז בעצם אנחנו, כמו כל דבר בחיים, אנחנו מתחילים עם מטרה. אז G זה מטרה, הגדרת המטרה, הגול. בעצם המנהל יכול לשאול את העובד מה הוא רוצה להשיג, מה השינוי שהוא רוצה לעבור, התועלת שתצמח מזה. אפשר להסתכל על מהי תמונת הניצחון שתהיה בסיום התהליך הזה. אז זה השלב הראשון. השלב השני הוא שלב ה-R, ה-Reality, זה בעצם לבחון את המצב הנוכחי, מה קורה היום, מה האתגרים שקיימים, איזה פעולות העובד עשה בהקשר הזה, באיזה פעולות הוא נקט ומה היו התוצאות, מה חסר לו היום, מה עומד בדרך להשגת המטרה. אז ממש אפשר לבדוק את כל המגבלות הפנימיות והחיצוניות שמקשות ומונעות מהעובד להגיע לאן שהוא רוצה להגיע. לצד זה גם לבדוק איזה חוזקות יש לו שיכולות לעזור לו. אז זה בעצם המצב, מייצר איזושהי תמונת מצב של הזמן הזה, של הריאליטי, של המציאות הנוכחית, ומשם עוברים לשלב הבא, ששלב הבא אומר אוקיי, אנחנו מבינים את הגול, מבינים את המטרה, אנחנו מבינים את הריאליטי, מבינים את המצב שאנחנו נמצאים בו, שהעובד נמצא בו, עכשיו בואו נראה מה הדרכים או מה האפשרויות הקיימות לפתרון הסוגיה שהוא מתמודד איתה. וכאן בעצם המנהל עוזר לעובד להעלות את כל הדרכים דרכים שאפשר להתמודד עם הסוגיות שעומדות על הפרק, לבדוק את היתרונות והחסרונות של כל אחד, מה הרווח של כל אחד, מה ההפסד, מה יקרה אם הוא יפעל ככה ומה יקרה אם הוא יפעל אחרת, איזה התמודדויות יהיו לו בכל אחת מהדרכים שהוא יבחר, ובסופו של דבר הוויל
אנחנו אמרנו שזה מודל grow, G-R-O-W, ה-W זה will, זה מה הצעד הבא שהעובד רוצה לנקוט אחרי שהוא חקר את כל הסוגיה הזאת לעומק, מה הוא יעדיף לעשות, איזה אופציה הוא רוצה לבחור, איך זה יעזור לו להתקדם, במי הוא יכול עוד להיעזר, איך הוא ידע שהוא הגיע בעצם למטרה. אז כל השאלות האלה זה שאלות מובנות שהמנהל יכול לקבל אותן, וגם אם הוא לא נקרא לזה מיומן בשאלת שאלות פתוחות, יש לו משהו מובנה שהוא יכול לעבוד עם זה ובעצם להוביל את העובד להגיע לפתרונות שמתאימים לו. מדהים. ה-W, ההנאה לפעולה, זה משהו ככה באמת, מה שנקרא, אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה והולכים איתו קדימה. מאוד מאוד פרקטי, ובאמת מביא גם לתוצאות, כמו שאנחנו יודעות. לגמרי. וככה באמת, בסופו של יום, המנהל במקרה הזה הוא לא נותן את הפתרונות ואת התשובות לעובד, הוא ככה שואל שאלות, אז אני גם ככה מגיעה מהעולם האימוני ומכירה את זה טוב ומאוד מאמינה בזה ועובדת ככה, אבל יכול להיות שבאמת יהיו אנשים, מנהלים, שיגידו לעצמם, רגע, זה לא בעייתי? לא בעייתי שהמנהל פה לא שותף לפתרונות, לתשובות, שרק העובד הוא זה שככה אחראי פה, המנהל בסך הכל שואל את השאלות? מה את אומרת לגבי זה? זו שאלה מצוינת, כי אני מרגישה שזה בדיוק ההפך. כלומר, כמו שראינו, המנהל הוא משמש כמאמן שמנחה את העובד נכון. להגדיר את המטרות שלו, להבין את האתגרים שלו, למצוא את הפתרונות שלו. אז זה לא רק יוצר תחושה של שותפות, זה גם מאוד מאוד מחזק את המוטיבציה והמעורבות של העובדים, כי הם מרגישים שהמנהל לא מכתיב לו, אלא הוא באמת משקף לו את הדרך ותומך בו בצמיחה. ואנחנו רואים ש-once אנחנו נכנסים למיינדסט הזה, יש לזה כל כך הרבה ערך עבור שני הצדדים, שהם, כלומר, נכנסו בדרך אחרת ויצאו בדרך אחרת. זה ממש, אני קוראת לזה קסם. לגמרי. אני חושבת שגם בסופו של יום, זה שהמנהל לא נותן את התשובות והפתרונות, גם יש פה באמת ככה העצמה מאוד מאוד גדולה של העובד, וזה בעצם שם אותו במקום אחר, במקום שאני אחראי, במקום שאני יודע מה נכון עבורי. המנהל הוא איזשהו, נקרא לזה כלי ככה, לעזור לי, לילד את זה מתוכי, להוציא את זה מתוכי, אבל אני יודע מה נכון לי, ואני בהחלט יכול להעלות את הפתרונות ואת דרך שמתאימה ונכונה עבורי. לגמרי, אני מאוד אוהבת את זה שאנחנו אומרים חנוך לנער על פי דרכו. בסוף אתה צריך להתאים את הפתרונות עבור מי שצריך להוציא אותם לפועל ועבור מי שזה הכי מותאם לו. נכון, ובאמת בסופו של דבר, גם בעולם האימוני, אנחנו ככה באמת יוצאים מתוך נקודת הנחה ואמונה שהמתאמן או העובד או מי שזה לא יהיה, הוא זה שיודע מה נכון עבורו. לגמרי. אז לא מעט מנהלים בסופו של דבר מסתכלים על הצלחה ניהולית כהצלחה עסקית, והמודל שאת מדברת עליו הוא באמת מודל רך. איך את ככה מסבירה את הקשר? איך את עושה את החיבור הזה? אז נכון, בעולם העסקי מנהלים בסופו של דבר מדברים בשפת ה-ROI, ה-Return on Investment. גם אני כמנהלת בחירה או מנכ"לית, באמת זה אחד מהמדדים החשובים שאנחנו כל הזמן מה שנקרא עם העין על הכדור, אז הכדור הוא ה-ROI. אבל מאחורי כל דוח רווח והפסד יש אנשים, והם אלה שמניעים את העסק וגורמים ל-P&L להיראות כך או אחרת. ושמנהלים משקיעים באמת ביצירת סביבה שהעובדים מרגישים ששומעים אותם ושהם חלק בלתי נפרד מהארגון ומההחלטות ויש להם ערך אמיתי ושהם מעורבים, אז הם באופן טבעי נוטים יותר להיות נאמנים לארגון, אכפתיים, ברמת החדשנות תמיד עולה במקרים האלה, ובסופו של דבר כל הדבר הזה מתורגם לשיפור בתוצאות העסקיות. לגמרי, ואני חושבת שבאמת מהניסיון שלנו, גם שלך וגם שלי, ההיכרות שלנו עם ארגונים, אז יש ארגונים שככה הם כבר שם, ובאמת עושים עבודה מאוד יפה, ויש עוד הרבה ארגונים שיש ככה עוד דרך ארוכה לעשות, ואני מקווה שיום אחד נצליח להגיע למקום הזה. אה, לגמרי. אז רותי, איך בעצם הגעת למודל הזה? שתפי אותנו.
אוקיי, אז בעצם הגעתי דרך חוויה אישית כמנהלת צעירה, עבדתי אז ביוניליבר. זה היה בתחילת הדרך הניהולית שלי, ואני כאן כנראה שאני אסגיר את גילי, כי זה היה לקראת 2008-2009, והצטרפתי לקורס, כלומר יוניליבר שלחו אותי לקורס, אז הצטרפתי לקורס שנקרא Coaching and the Art of Management, כלומר אימון ואומנות הניהול. והקורס הזה עבורי היה באמת אבן דרך נורא משמעותית להסתכל על ניהול מפריזמה אחרת לגמרי, ושם הבנתי באמת כמה את המשמעות העמוקה של ניהול, לא תכנון ביצוע, אלא באמת משמעות של ניהול, ומאוד מאוד התחברתי לתחום. ומשם כבר התפתחתי לניהול בכיר, גם כמנכ"לית וגם כמנהלת ביחידה עסקית, והמשכתי את הלימודים הפורמליים שלי, אז ככה שיצא לי הרבה מאוד להעמיק במודל, ולשמחתי, כמו שאת יודעת, אני גם הפכתי להיות מאמנת אישית, נכון. למדתי והתמחיתי בזה, והיום אני גם מכשירה מאמנים במכללת גישות, ואני בעצמי מלמדת את המודל, אז ככה שזה מ-2008 מלווה אותי וואו, מדהים. כמודל באמת שאני מאוד מאמינה בו, שיכול לייצר באמת אינטראקציה אחרת של מנהל ועובד. איזה יופי. אז את ככה באמת הכרת אותו לפני שנים, וככה באמת עושה איתו עבודה מאוד מאוד יפה המון שנים, וממש מכירה אותו מכף רגל עד ראש. בשנה ומשהו האחרונות אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מורכבת, אנחנו עדיין בתקופת מלחמה, וככה אנחנו נשמח שתשתפי ככה באמת, מה הערך של המודל הזה בתקופה שאנחנו נמצאים בה? אז את צודקת, זה באמת, אנחנו מסתובבים כולנו עם איזה חוסר אפשרות לקחת אוויר עד הסוף, עם איזה בוקס בבטן, ועם המון המון חוסר ודאות. אני מלווה מנהלים שהיו 100 ימים במילואים, אני מלווה מנהלת HR שאמורה להיות זו שמכילה את כולם, וואו. ש300 ימים, 300 ימים הבן זוג שלה נמצא במילואים, וואו. בא וחוזר, שגם מתעתע ויוצר עוד יותר חוסר יכולת כאילו להגיע לאיזשהו משהו יציב, המון מתח באוויר, באמת מאוד מאוד קשה, המון בלבול, ודווקא בתקופה הזו מנהל שמאמץ גישה אימונית יכול לעשות הבדל עצום, באמת הבדל גדול, כי במקום להוריד משימות ולראות תוצאות ולדבר רק על התוצאות העסקיות, המנהל כמאמן יכול לעזור לעובדים להתמודד טוב יותר עם הקשיים, להבין את עצמם יותר טוב, למצוא דרכים יצירתיות להתמודד עם האתגרים, וזה בטח בתקופה הזאת עוד יותר נדרש, ואם הייתי יכולה ממש לתת את הכלים האלה למנהלים שיוכלו באמת לגעת בעובדים שלהם, אני חושבת שזה היה יוצר באמת עולם עבודה טוב יותר, מותאם יותר למצב הנורא קשה שאנחנו נמצאים בו. לגמרי מסכימה איתך, ואני חושבת שפה זה באמת, לפעמים זה איזשהו מבחן שהעובדים מתבוננים ככה על המנהלים שלהם בתקופה הזאת, ושואלים את עצמם, האם המנהל שלי פה עבורי? האם הוא נמצא פה עבורי? האם הוא תומך, מכיל? אה, הרבה מנהלים כן, אני שמחה לשמוע שככה באמת נותנים אפשרות לוונטילציה, ככה קצת לאוורר את העובדים, אפרופו שאלות אימוניות מול העובד, שבשיחה בארבע עיניים של איך אתה בתקופה הזאת, למה אתה זקוק למה אתה זקוק, ויש משהו שאני יכול לעזור, ואיך אתה חווה את זה. המון המון שאלות פתוחות ככה, גם קצת להבריר וגם קצת לראות איפה העובד נמצא, ואם יש משהו שאני כמנהלת יכולה לעשות עבור העובדים שלי בתקופה הזאת, וזה ככה באמת עושה הבדל עצום. כי בסופו של יום זה לא משנה באמת אם אותו עובד כן היה במילואים או לא היה במילואים, או איכשהו היה קשור בצורה כזאת או אחרת למלחמה, אבל כולנו חווים את זה ברמות ובתעצומות נפש כאלה ואחרות, ואני חושבת שבאמת למנהלים היום, ורותי, את מכירה את זה מקרוב, את עובדת עם מנהלים בתוך ארגונים, יש תפקיד כל כך משמעותי, אה, ממש. באמת ככה להיות שם עבור העובדים שלהם, הרבה מעבר למשימות המקצועיות, הרבה מעבר ליעדים,
לפעמים כל מה שעובד צריך זה רק שישבו איתו כמה דקות, יקשיבו לו, יחזיקו לו את היד, יגידו לו שדברים יסתדרו בסופו של יום. וזו משימה של המון המון מנהלים היום בארץ שלנו. ממש ממש, את כל כך מדייקת, ממש ככה. רותי, את יכולה לתת לנו דוגמה, כשאת נכנסת לארגון או כשאת ככה מתחילה ללוות מנהלים, איך בפועל את מיישמת את המודל והתהליך? ממש ככה לשמוע את זה מהשטח. בטח, אז קודם כל מבחינתי הגישה הזאת של המנהל כמאמן זה תפיסת עולם, זה חלק מהתרבות הארגונית. עבורי זה גישה ששמה דגש על גם שיפור מתמיד, גם ערכי למידה, גם התפתחות וגם אכפתיות. וככה שלעיתים קרובות אני מוזמנת להעביר את התוכנית בפיתוח לכל השדרה הניהולית, כי זה לא משהו שיכול להישאר רק בקרב המנהלים הבכירים או רק הזוטרים. אז כשאני כן, מגיעה אני באמת מוזמנת להעביר את זה לכל השדרה הניהולית, מ-C-Level עד דרג זוטר, והטמעה של תרבות אימונית בארגון היא באמת מאפשרת מקסום של הפוטנציאל של המשאב האנושי, היא תורמת, זה ווין ווין למנהל, לעובד. נכון. אני מכשירה את המנהלים בנושאים שקשורים לאימון, כמו תפיסת התפקיד של מנהל כמאמן, הקשבה פעילה, אומנות שאלת השאלות כמפתח להצלחה, הבניית תוכנית פיתוח באמצעות מודל גרו, חשיבות שבמשוב ובעצמה, ועוד נושאים נוספים שכמובן מאפשרים בעצם למנהלים בכל השדרה הניהולית לדבר אחרת, להטמיע שפה אחרת בארגון. כמובן שכל התוכנית הזאת היא מלווה בניתוח דילמות וסימולציה ו-case studies, זה לא רק בתיאוריה. מרתק. את יכולה ככה לשתף אותנו, לתת לנו ממש דוגמה באיזה מקרים מתאים ליישם את זה? כן, אני מאמינה שזו גישה שמתאימה לכל ארגון, בכל מצב, אבל אני כן מלווה מנהלים שמגיעים, אולי נקרא לזה עם גישה יותר שמרנית, עם ניהול יותר דירקטיבי, שהם מקבלים את ההחלטות, הם מעבירים הנחיות, הם אומרים למה ואיך, ובמקרים האלה אנחנו מדברים באמת על המיינדסט, ואני משקפת את הרווח וההפסד של הגישה, ואיך אפשר לייצר באמת שיח ממקום אחר, שיח מאתגר שפחות נותן פתרונות ויותר מאתגר את העובדים בשביל לייצר באמת משמעות אחרת לעובדים בארגון, וזה ממש ללמד איך נותנים חכות ולא דגים. זה תהליך ארוך, עם המון מהמורות בדרך, זה יותר קל לבוא ולהגיד לעובד תעשה ככה, תעשה ככה, אבל יש לזה מחיר, ולכן אני אומרת זה שפה חדשה, צריך הרבה התמדה, אבל בסופו של דבר אני באמת נוכחתי לראות שהערך של ההטמעה של התהליך הוא באמת עצום. מדהים. אני חושבת שכולם צריכים ללמוד אימון, לא יוצא מן הכלל. אינשאללה, כמו שאומרים. כן. אז איך זה נראה בפועל? ממש ככה הלכה למעשה. תראי, אני יכולה לתת לך דוגמה שאני מאוד אוהבת, כי זה מבחינתי היה ווין ווין. כן, נשמח אפילו לשמוע. ווין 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 אפילו. זה דוגמה שמנהל שליוויתי אותו, שהשתמשתי במודל GROW, ודרך העבודה איתו בעצם עשינו מודלינג לאיך אפשר ליישם את הגישה עם הצוות שלו. כלומר, עבדתי איתו על איזשהו אתגר שהיה לו בצוות, שעוד מעט אני קצת אולי אפרט את זה, אבל בעצם זה היה איזשהו מודלינג איך הוא יכול לעבוד עם הצוות שלו באמצעות המודל. אז באמת זה היה סמנכ"ל בארגון בינלאומי, היו לו משהו כמו 7 מנהלים שהוא כפיפים, והוא הרגיש שלא היה מספיק שיתוף פעולה ביניהם, הם עבדו בסילו, הפגישות צוות תמיד עבדו בעדכונים טכניים, לא הייתה איזושהי שיתוף, לא הייתה איזושהי חשיבה אסטרטגית משותפת, היה מצב שהוא רצה לשנות אותו. ואז באתי באמת עם המודל ושאלתי שאלות, ודרך השאלות האלה גם הגענו
בעצם לאקשן אייטמס, לתוכנית עבודה שלו, אבל גם זה היה איזשהו מודלינג איך הוא יכול לעבוד עם הצוות שלו. אז לדוגמה התחלנו בעצם עם ג'י כמובן, שזה המטרה, ודיברנו ושאלתי אותו איך יראה הצוות שנה מהיום, שבאמת הצוות יעבוד בצורה פנטסטית, אוקיי? איך שהוא היה רוצה. כן. והתחלנו לדבר על המקום הזה, ובסוף הגענו למטרה שהוא רוצה לייצר צוות הנהלה מגובש, שיהיה מתואם, ושתהיה תרבות של שיתוף פעולה, ושיהיו מנגנונים שגם יאפשרו את זה. אז כבר הייתה לנו מטרה, ומשם שזה ה-G של הגול. משם התחלנו לבדוק מה קורה היום, וראינו שכמו שאמרתי קודם, שהעובדים עובדים בסילו, ויש לא מעט בעיות בממשקים, והרבה מאוד זמן מושקע בכיבוי שריפות. זה מציאות שהוא רצה לשנות אותה, שהוא חשב שמנהלים צריכים להיות במקום אחר לגמרי, ולא במקום של להיות בכיבוי שריפות, כן. ושם התחלנו שאלות של באמת מהות, של מה שורש הבעיה, ואיפה הם כן עובדים טוב, ואחרי שניתחנו את כל המצב הנוכחי, שזה הריאליטי, ה-R של ה-Grow, אמרנו אוקיי, אז מה אפשר לעשות? מה אנחנו יכולים לעשות כרגע, מה האופציות שעומדות בפנינו, שזה ה-O, ואז הוא התחיל להגיד מה כל האופציות, לדוגמה שיפור של מבנה הפגישות ההנהלה, להפוך את הפגישות לפורום של למידה, לפתח את החשיבה האסטרטגית, ונושאים שונים שאני לא אלאה כאן, אבל בעצם העלאה של כל האפשרויות שעומדות על הפרק שיכולות לתרום לשינוי המצב הנוכחי. ובסיום כמובן שהיה וויל, אוקיי? בדקנו מה הפתרונות שהוא מעדיף כרגע ליישם. היו שני מוקדים מרכזיים, אנחנו קראנו להם ה-long hanging fruit. ה-low hanging fruit זה בעצם פתרונות מיידיים שמייצרים איזה quick win, שמייצרים כבר איזושהי אווירה שדברים משתנים ושמשהו קורה באוויר, והיה לו גם עוד איזה נושא שהוא רצה לטפל לטווח ארוך, והוא יצר ממש תוכנית של איך לעבוד עם הצוות שלו בשביל להגיע למטרה. אז בעצם דרך מודל גרו הוא גם הגיע לתוכנית עבודה משלו ובאמת זיקק איך ומה הוא רוצה לעשות, אבל גם זה היה תהליך באמת הבנה עבורו של דרך ההתנסות, איך הוא יכול לעשות את אותו תהליך עם העובדים שלו שהם מנהלים, ואיך באמת יש לזה ערך נורא נורא גדול גם בפיתוח החשיבה שלהם, של פיתוח חשיבה יותר ביקורתית. בעצם שאלת השאלות מחייבת אותם לנתח את המצב, לגבש תובנות חדשות, ולא על ידי זה שמקבלים את התשובה ממנו. זה גם איך דרך הגישה הזאת אנחנו מייצרים יותר מוטיבציה ומעורבות, שהעובד שותף והוא פעיל והוא מעורב בלהביא בסופו של דבר את הפתרונות. כשאתה מביא את הפתרונות אתה הופך להיות בסופו של דבר גם שגריר לאותם פתרונות. נכון. ומעל הכל גם איך אופן העבודה דרך מודל גרו ובכלל דרך הגישה החדשה מייצרת מערכת יחסים אחרת, מערכת יחסים של אמון בין העובד למנהל, שהמנהל שואל שאלות מתוך סקרנות אמיתית והוא משדר המון המון כבוד והקשבה ואכפתיות. אתה מייצר כאן באמת פלטפורמה אחרת של שיח בין עובד ומנהל. וואו, אז זה מרתק, ככה. וככה דוגמה שבאמת ממחישה לנו בדיוק את הדברים שדיברת עליהם. ממש, אנחנו ככה לקראת סיום, דקה אחרונה רותי, בואי ככה תאספי לנו את הנקודות המרכזיות שהיו לנו פה היום. אוקיי, אז אני חושבת שהתחלנו עם הקשר בין מנהיגות קשובה והחיבור לגישה של המנהל כמאמן. וראינו שלמרות שהגישה נשמעת אולי קצת פלאפי עבור חלק מהמנהלים שהם יותר שמרניים, אז אנחנו רואים שזה ממש לא nice to have. אנחנו יודעים שהגישה הזאת משפיעה על שביעות הרצון העובדים, וזה משורשר ישירות לשיפור התוצאות העסקיות. נכון. והבנו שהמנהל כמאמן זה תפיסת עולם ניהולית, אוקיי? שחשוב להטמיע אותה לאורך כל השדרה הניהולית. והתעמקנו במודל גרו, מודל אימוני שיכול לעזור למנהלים לפתח ולהעצים את העובדים שלהם,
ובטח ובטח חשוב כשאנחנו מדברים על דור ה-Z, דור הזומים, זומרים שהם באמת מחפשים את המנהלים האלה שיהיו שם כמאמנים, כמנטורים, ולא כאלה שרק מגיעים אליהם בשביל להיות דירקטיביים ולהגיד להם מה ואיך הם צריכים לעשות את זה. רותי, תודה רבה רבה שהיית איתנו הבוקר. תודה רבה לך. נעמת לנו מאוד ולמדנו הרבה ממך. תודה רבה רויטל. תודה. אני שמחה, שמחתי להיות כאן. איזה כיף.